קיצור, אנחנו נאחל לכם שנה טובה, באמת, מתות, היה ממש כיף לכל אחד ואחד מכם. אפשר לדבר? כן, דבר. היה 3 שנים מדהימות, כיפיות, בלתי נשכחות. מרגשות, היה רגעים שנזכור כאילו לנצח. אין לי דוגמה עכשיו, אבל... עוד מעט יהיה קטעים שהזכירו לנו עד כמה היה כיף, ואנחנו... כן, אנחנו פשוט נשפחות בקטעים האלה מצחוק, כאילו באמת... תזכרו אותנו לתמיד. ולא בתור אלה שלא תפריעו בשיעור. או דברים כאלה. וזהו, מה אנחנו מתות עליכם. וכמו שתשמרו על קשר, ולא סתם שומרים לשמור על קשר ולא שומרים. אבל באמת לשמור. כן, זהו, שנשאר שנה הבאה ביחד. שלא נתפצל לכיתות מדעיות. נכון. וזהו, באמת, אולי כמה, כי אנחנו לא אוהבות אותם, מישהו, אנחנו באמת אוהבות אחד את כולם. באמת, כמו אמא ואבא. אז שתהיה שנה טובה. בהצלחה בתיכון, בהצלחה בבגרויות, באמת. זה מה זה חשוב, כאילו. תלמדו טוב, תשקיעו. מה זה כזה לבד? Love you. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם נקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי, ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי, כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי, כרגע של שלווה אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב,
משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. עכשיו כולם דופקים ביחד את ה... לא מתכוונים לפרוש, אז מותק אל תניחי, זה טרק דפוק בראש של שתי סרוטים ופסיכי. במול המיקרופון אני אומר מה בא לי, אם זה בא לך טוב אז זה בדוק יהיה ויראלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי, שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט לא תשאירו איתנו, כולם עכשיו להסתכל עליי, אני מבקש אני דורש לתשומת לב אליי, להתרכז פה זורה לא אסקור פעמיים, כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. אני רותח, לוקח את המיקרופון ורוצח על כל 2000 שאיתי יש רק אחד שבורח, המנתח פותח לכם את הלב עם